הבוקר הודענו רשמית על חיסולו של חסן נסראללה ראש ארגון הטרור של חיזבאללה בשלושים השנים האחרונות בתקיפה ממוקדת של חיל האוויר, אגף המודיעין ואגף המבצעים, אתמול בדחי"א שבביירות חיסלנו אותו יחד עם מפקדים ובכירים נוספים ביניהם עלי קרקי, מפקד חזית הדרום של הארגון נסראללה הוא האחראי לרצח וחטיפה של ישראלים ואזרחים מכל העולם לאורך שנים. נסראללה היה מגדולי האויבים של מדינת ישראל בכל הזמנים. הוא היווה איום על אזרחי מדינת ישראל לאורך עשרות שנים, וחיסולו הופך את העולם למקום בטוח יותר. זה עוד לא נגמר. יש לחיזבאללה עוד יכולות. גם ברגעים אלה טייסינו תוקפים תשתיות טרור של חיזבאללה ברחבי לבנון. בבקע, בצור, בדחי, בביירות. אלו יכולות אסטרטגיות שארגון בנה במשך שנים במימון ובניהוג איראן.